קצב, דבר. הפרסים שלנו היום הם חטיף אוסקר של אלית מעולה קרם מנוגת. ויעל, מתנת ספרינג לעולם הערב, נכנסת עכשיו לאולפן, קבלו את פניה. בבקשה. יעל, תגידי. לא רציתי להיות באפקט, שלא תרוץ אחרי גם כן. לא, זה בסדר. מה העניינים, יעל, אה? על הפנים. על הפנים? יעל, מה העניינים? והאורחת שלנו היום היא זוהר, שלום זוהר. שלום. מאיפה? רעננה. רעננה? רעננה, איפה אתה מסתכל? אה, הנה היא פה, סליחה. כן. זוהר, מה השאלה שלך? השאלה שלי היא מה עושים עם בגדי הקיץ? אל תדפוק על השולחן. מה עושים עם בגדי הקיץ? עם בגדי הקיץ, יש, האמת היא כזאת, יש השיטה המסורתית, שזה עולים על הארון ושמים אותם שם. זו השיטה האינית, היפית, החדשה והמקובלת בימינו יותר, היא כמובן לשרוף אותה. אי לכך, אנחנו נצא עכשיו ביחד זוהר אל השדה, נלינה בקרמים, ונראה לך מה עושים. בואי. אתה לא בא, אברי? לא, אני לא בא. שלום. חשוב לשרוף את בגדי הקיץ. ולמה? א', היגיינה. ב', אופנה. ככה בשנה הבאה יהיו חייבים לקנות לך בגדים אופנתיים יותר, ויפים יותר. שימי לב, פה תתבצע המדורה הגדולה שבה נשרוף את הבגדים. בבקשה, להוריד את הבגדים. להוריד את הבגדים. תראי, שימי לב, טריק חדש שלמדתי עכשיו בהודו לא מזמן. להתרכז, להתרכז, ובשלוש את באוויר. שימי לב, אחת, שתיים, שלוש! מצוין! מצוין! ועכשיו ניקח את בגדי הקיץ ונזרוק אותם לתוך האש שכבר בוערת! היי! מצוין! וצריך לשיר של ארץ ישראל. אוי ארצי מולדתי, דבש נניני ננה, מה? שלום? מנהל הערוץ. אה... תשמרי רגע על המדורה, אני תכף בא, בסדר? מנהל הערוץ. נה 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 שלום. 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 אנחנו נפגשים הרבה בזמן האחרון.